נכון. בואי. עוד. בואי. נו. עוד. את רוצה עוד תותים? עוד. בואי נביא. נו. תקטפי, נו. יפה. לא. נו. יאללה, לכי קדימה. למי את רוצה למסור דש? לנורית? מה את רוצה להגיד לה? מה, ומה עוד? על המתנה שלי שהיא קנתה לי על הפיג'מה. ומה עוד היא קנתה לך? נעליים. ומה עוד? פיג'מה. כן?